נרשמה עלייה משמעותית בביקוש לצימרים באזורי הנגב, ים המלח והערבה בהשוואה לשנים קודמות. אהלן רועי. אהלן עופר, מה נשמע? נעים מאוד. מה זה הנשק הזה עליך? האמת היא שאנחנו בדיוק במילואים עכשיו, כן. אתמול בלילה חזרנו לאיזושהי הפסקונת, אנחנו בצפון. אז אתה מפעיל צימר וגם מילואים. קצת קשוח, אבל משתדלים, כן. טוב, בוא תראה לנו את המקום. ברוכים הבאים. בכניסה למרחבם נמצא גם הצימר של רועי, אבן על הנחל, שאותו הוא מפעיל כבר 3 שנים. זה מה שאני, אולי הדבר שאני הכי אוהב פה בצימר הזה, התחלתי אותו כאיזושהי הרפתקה. בעצם הבנייה הזאת היא בנייה עתיקה, כמו שבנו לפני 2000 שנה. אם פעם נופש היה כזה איזשהו סוג של פינוק, סוג של מותרות, היום מהחוויה שלי מדיבור עם לקוחות, אני מזהה שזה ממש נהפך לאיזשהו צורך נפשי עמוק, ומתקשרים אליך, אתה שומע בקול שלהם עד כמה שהם רוצים את הרגע של שקט, זה כל הבקשה, לא יותר מזה, של פשטות, של מדבר, להתנתק. בתוך המציאות הקשה ולמרות המצב, רועי שומר על אופטימיות להמשך. היו עלינו איומים, בין אם זה מצפון, מעזה, מאיראן, ואני ממשיך לקבל טלפונים, ואני אומר, וואו, מדהים. ככל שעבר הזמן, אתה מרגיש שהחוסן, משהו בנו נבנה, ואנשים ממשיכים להגיע, במקסימום שואלים אותך, תגיד איפה יש איזשהו מרחב מוגן וכזה, אבל הם לא עוצרים את התוכניות שלהם, ובעיניי זה משהו מדהים. אותי אישית זה מאוד סימפטי.